בוקר טוב לכולם. מה זה? זה נראה רק חשוך אצלי או שזה חשוך אצל כולם? אנחנו נבדוק את זה מיד. זה ממש מוזר. טוב, בוא נבדוק אם אנחנו חשוכים. לא, רואים טוב, אז זה רק אצלנו, כנראה מזה עודף אור. זה לא אתם, זה אנחנו. כן, חברים, בוקר טוב. בוקר טוב לכולם. שתפו את השידור, תהיו חביבים ונחמדים, אנחנו מחכים לשעה 8 בדיוק בשביל להתחיל, ורק אז נגלה לכם על מה אנחנו הולכים לדבר היום. אז אתם מוזמנים לשתף, אנחנו ממש עוד כמה דקות איתכם. בינתיים אתם יכולים לרשום לנו אם אתם שומעים אותנו טוב, רואים אותנו טוב, אם אתם מרגישים טוב. ים נשר, מה שלומך? בסדר, אמור, אלעד אדר, איך עבר השבוע? וואו, זאת איך עבר השבוע, שאל איך עבר היום? איך עבר היום? איך התחיל היום? האמת שעשיתי הליכה, נתתי היום בראש. נעליסתי ריצה. כן? כן. תכנתי לעשות 4 הקפות ברגל בהליכה מהירה של הפארק, והחלטתי בהליכה הרביעית לרוץ. כאילו, דחקתי את עצמי לקצה, וזה גם חלק מה שנדבר היום על הרגלים מנצחים. מי שחושב שהוא יודע, גילית. למה? לא כתבת להם מה זה? מה, הפתעתי אותם? כן, כן. אוקיי, זה לא היה מטר. אבל הנה אריה טוקר פה בשידור. בוקר טוב לנסיך. ויוסי דרי פה בשידור. אז אנחנו עוד רגע מתחילים. אז חברים, בזמן שאנחנו מחכים למצטרפים האחרונים שעוד לא התעוררו, אז אתם יכולים לשתף אותנו כדי שנגיע לעוד אנשים ונוכל לראות גם אותם ולהגיד להם בוקר טוב. סתם בוקר טוב או בוקר טוב כזה? בוקר טוב! נחוש, נחוש. עם הרמה כזה. אחי, 8 בבוקר. 8 עכשיו, בבוקר. כן. בוקר טוב לכולם, סקסס על הבוקר, ים נשר. אלעד אדר. ואנחנו היום באנו לדבר איתכם על הרגלים מנצחים. אז אני לא יודע מה איתך, אבל אני ככה חוקר כבר הרבה זמן את הנושא של הרגלים מנצחים, ואנחנו ראינו, וזה די ידוע, שבן אדם מצליח זה בן אדם שיש לו הרגלים מנצחים. זה לא שהוא סתם כך מתחיל להצליח. והיום אנחנו הולכים to dive into כל הנושא של הרגלים. אנחנו נשמח לשמוע מכם את ההרגלים המנצחים שלכם, את הדברים שאתם עושים, את הדברים שאתם רוצים לעשות. ומה שאנשים לא יודעים זה גם שחלק מהמתודולוגיה או המדע של הרגלים זה גם איך לנצח הרגלים לא טובים. איך בעצם אני מתגבר על הרגל ישן ועכשיו אני הופך אותו להרגל חדש שהוא טוב יותר. אז אם יש לכם את ההרגלים שלכם שהם המנצחים שגורמים לכם להתקדם בחיים באופן כללי, להגיע להצלחות, אז תרשמו לנו אותם. ואם יש הרגלים שאתם רוצים שאנחנו ללמד אתכם, או שהייתם רוצים לדעת איך להטמיע אותם, אז גם לגמרי, אז אתם מוזמנים, תתחילו בהרגל קטן, יש כפתור למטה, שיתוף, תשתפו, תרשמו לנו בוקר טוב. במה הייתם רוצים לצורך העניין לדעת איך לשפר את ההרגל שלכם? אני יכול להגיד לך שאני לדוגמה רציתי מאוד לשפר את ההרגל שלי שלא עשיתי ספורט. מי שלא יודע, עד לפני שנה ומשהו שקלתי כמעט 27 קילוגרם יותר מה שאני שוקל היום. לא עשיתי בכלל ספורט, זה לא היה בלוז שלי, לא היה לי בכלל את הדבר הזה. ובתור אחד שלא עשה אף פעם, אתה מכיר את אלה שבאים ואומרים, למה אתה לא בא לרוץ איתי? כאילו, אחי, זה הכי מתנשא בעולם, אני בקושי הולך פה במדרגות לעלות שתי קומות, אתה רוצה שאני ארוץ? אז הטיפ הראשון שלי אליכם בכל מה שקשור לנושא של הרגלים, ולא משנה מה הרגל שאתם רוצים, זה פשוט להתחיל בקטן. קודם כל, תשימו את הצעד הראשון בעצם. לגמרי. איך עשית את זה לצורך הנתיים, ספורט? אני יכול להגיד לך שמה שאני עשיתי בספורט, זה החלטתי קודם כל, זה היה בכלל החלטה שאני אתחיל לקום בבוקר שעה קודם כדי לעשות את הספורט, אבל פשוט קמתי והחלטתי שאני הולך באיזי, בקצב שלי, בלי להתעייף, במטרה לא להתעייף, רק לעשות סיבוב אחד של הפארק. Mm-hmm. עשיתי סיבוב, חזרתי הביתה והיה לי איזשהו ווין, היה לי כאילו הישג, אמרתי בוא נה, הצלחתי. וכל יום פשוט הגברתי בהדרגה, ולמעשה הרבה אנשים לא יודעים, אבל אם אתה מתמיד ומשפר את עצמך בכל יום באחוז אחד לעומת מה שעשית אתמול, בשנה זה מסתכם בפי 37. הגיוני. מדהים, לא? אז הטיפ הראשון שלי אליכם זה להתחיל בקטן, ואם תרשמו לנו, אתה רואה שם מה הם רושמים, אני אצלי במסך לא רואה, אז תרשמו לנו מה השאלות שלכם, או איזה הרגל הייתם רוצים לטפח, או מאיזה הרגל הייתם רוצים להיפטר, ואנחנו מבטיחים לתת לכם כמה שיותר טיפים איך לעשות את זה בצורה הנכונה ביותר. אז הטיפ הראשון זה באמת, פשוט תתחילו בקטן, והטיפ השני זה כל הזמן לחפש איך להשתפר. נגיד בתקופת הקורונה התמדתי יותר באוכיית, באכילת עוגיות וגלידה,
ויותר העליתי במשקל, וכשחזרתי, שמתי לעצמי יעד מהר מאוד לחזור למשקל שלי ולחזור לכושר, וכל יום פשוט הצבתי יעד גדול יותר ממה שהיה לפני. יפה. זאת אומרת שאם אמרתי אני אתחיל בשתי הקפות של הפארק, למחרת זה היה שתי הקפות ואת הכיכר, שתי הקפות ואת הרחבה, ושתי הקפות כיכר ורחבה, ועכשיו קצת יותר, ועכשיו אני אעשה את זה בקצב יותר מהיר. אין יום שלא בדדתי מבט צעדים, ואשכרה היו ימים, אני לא אשכח את זה, אתה יודע מה, אני אספר לכם משהו שלא סיפרתי לאף אחד, היה יום שעשיתי, ואני מגיע הביתה, כולי מתנשך, כבר מת לעלות הביתה, ואני מסתכל ברחבה ואני אומר, פאק, לא עמדתי ביעד שלי. ברחבה של הבית, יש לנו כאילו רחבה בין שני בניינים, התחלתי ללכת בסיבובים, מסתכל על מה הצעדים עד שאני משיג את היעד שלי. עד שתגיע לצעדים. כי עד כדי כך אני לא מוותר לעצמי על היעדים, מבחינתי אני חושב שברגע שאתה מגיע להישג, זה נותן לך דרייב לשבור את ההישג של מחר, ואם לא הגעת להישג, זה גורם לך לתירוץ למה לא לעשות את זה. זאת אומרת, אני חושב שצריך בשורה התחתונה שיהיה לך איזשהו משחק שאתה יכול להתקדם בו, שיהיו איזשהם יעדים, יהיו שלבים למשחק הזה, אפילו לתגמל את עצמנו על המשחק הזה. נכון. וכשאני עומד ביעד, אנחנו מדברים על זה הרבה, שיהיה לי פרס וכנס על דברים מסוימים, זה עוזר לי ותורם לי. זה חלק מהנושא הזה של סיפוק ים. זה יכול להיות ש אני מת על שוקולד ואני אוכל שוקולד אחד ביום אם עשיתי את הריצה שלי, כי ה-50 קלוריות האלה לא ישנו הרבה, אבל זה הפרס שלי, אבל זה רק אם שברתי, כל יום ששברתי את ה-C יהיה לי סיפוק, ומאוד חשוב לעשות סיפוקים מיידיים. אחת הבעיות, וזה אחד הדברים שאנשים לא כל כך מבינים בנושא של יעדים, אם תחשוב על זה, הקושי הוא תמיד משהו שהוא גדול יותר מהתגמול. בוא ניקח נגיד לעשן. התגמול המיידי שלי הוא לעשן את הסיגריה הרגע. נכון. והקושי הוא להפסיק לעשן, והתגמול הוא פשוט ארוך טווח. נגיד, אני אתחיל להריח אחרי שאולי חצי שנה אני לא ישן. או אני אעשה חצי שנה ספורט בשביל לראות תוצאות, בשביל שיהיה לי כושר. אבל לעומת זאת, כל יום אני צריך לקום מוקדם ולהתאמץ. זאת אומרת, הרבה פעמים הבעיה זה שאין תגמול מיידי על המאמץ שאתה עושה, והטיפ הראשון שלנו אליכם זה בואו נראה איך אנחנו מייצרים תגמול מיידי או עונש מיידי לכל פעולה שאתם עושים. זאת אומרת עכשיו, לא בעוד חצי שנה, לא בעוד חודשיים, אלא באותו יום שאתם החלטתם לעשות פעולה מסוימת, תנו לעצמכם תגמול. אני יכול להגיד לך שכשהתחלתי עוד לפני שהיה את מועדון 5 בבוקר וכולי, שזה תפס חזק, התחלתי לרוץ בחמש בבוקר. והיה לי מאוד קשה לקום, אבל מן הסתם אני בא להתחיל לעבוד מוקדם. והתגמול ששמתי לעצמי, זה ליד הטלפון, זה לא סיפרתי אף פעם נראה לי, ליד הפלאפון שמתי קוביית שוקולד, ובכל בוקר שהייתי קם, לפני שהייתי מצחצח שיניים, חבר'ה אל תגידו לי שאני מגיל, אבל הייתי מכניס את הקוביית שוקולד לראש, וזה היה פשוט כאילו, אתה יודע, מאיר אותי מאיר רגע. אותך. והייתי מסתכל, ורק אז ממש מכין קובייה מהלילה, או היה לך חפיסה קובייה, והיית שומר לא, קובייה? לא, הייתה קובייה בלילה ליד הטלפון. זו שאין לך נמלים בבית, יא. אין לי נמלים בבית. וליד, כאילו, הייתה בתוך קופסה כזאת. אוקיי. וליד זה היו את הנעלי ספורט. אוי, גדול. זאת אומרת, הייתי לוקח שוקולד, שם נעלי ספורט, ואז רגע מתפקס על עצמי בכלל. כי מה שהיה קורה לפני זה שהייתי מנסה לקום באמת, ולא הייתי מצליח לקום. קוסומו, חמש בבוקר, תן לישון. חמש בבוקר. אז הייתי חוזר לישון, וזה מה שעזר לי באמת לעשות את זה ולהתמיד בזה. אז זה לדוגמה לתגמול מיידי, ומצד שני יכול להיות ענישה. תשחקו עם עצמכם משחקים של ענישה, לצורך העניין, אני רוצה להפחית בכמות הסיגריות. אוקיי. אז בכל פעם שאני גומר קופסה, אני צריך לעשות משהו שאני לא אוהב. בעצם אני מעניש את עצמי. לגמרי. שלא התמדתי במה שהחלטתי. בדיוק. שמעתי על מישהו שכל פעם שהוא לא עמד במשימה, הוא היה צריך לתת לאשתו $500 לבזבוזים, כי זה היה מעצבן אותו. שזה קורה. ושמעתי על מישהו שכשהוא לא עמד במשימה, אם זה היה משהו גדול והוא צייב לעצמו יעד ארוך טווח, אם הוא לא עמד בזה, הוא ברבעון הקרוב היה צריך להסתובב עם הכובע של הקבוצה היריבה שהוא שונא. וואו. נגיד, אתה חובב מכבי, אז אתה הולך עם כובע של הפועל שלושה חודשים. וואו. כן. בטוח. כל מיני דברים כאלה שאתה מציב לעצמך משהו שהוא נגד או בעד, כי אחרת מאוד מאוד קשה להטמיע הרגל. תחשוב שאני קם כל בוקר, והבוקר, בשבוע האחרון, אני חושב ירדתי 100 גרם. כאילו נשקלתי וירדתי 100 גרם. וזה יכול להיות מאוד מתיש. יכול להיות ששבוע הבא אני ירד רק 50 גרם, או ירד 100 גרם, או לא ירד בכלל, ואז קל מאוד להישבר מזה. אבל אתה מוצא ממה כן למצוא סיפוקים מיידיים. לדוגמה, הסיפוק המיידי שלי זה עכשיו הסתכלתי על הגרפים של ה-BMI שלי, של האחוז שומן, של האחוז שריר, ראיתי גרפים. אני נותן לעצמי כל מיני צ'ופרים.
מבחינתי היום אני בתחושה שעושה לי טוב, שאני מתעורר בבוקר, אני בא באנרגיות. אתם רואים את האנרגיות? אם אתם רואים את האנרגיות, תרשמו לי, יש אנרגיות. אז שנייה. יש לנו גם שאלות, אז תכף אנחנו נתייחס. בכיף. אז אני יכול להגיד לך שמה שלי עוזר היום, קמתי הבוקר, כשהשעון צלצל באמת שקיללתי, אבל עשיתי לעצמי הרגל, אתה יודע, שאחד הדברים שאנחנו צריכים להבין כדי להתמיד במשהו שאנחנו רוצים להשיג, צריך לייצר הרגלים, ושמתי לב שאם אני לא מכין לעצמי את הבגדים מהלילה, יש לי יותר תירוץ לוותר, כי זה כאילו יותר קשה לי להתארגן, אבל אם אני מכין לעצמי את הכל מהלילה, אני על אוטומט שמיד אני ככה יוצא לשטח, אני קם, כולי עוד אפוף, אני עומד בסלון, גורב את הגרביים, מתלבש, הכל מוכן לי, אני מכין לעצמי אפילו עם האוזניות של ההליכה את הכל, מדדתי הבוקר מהשעה שצלצל השעון, עד השעה שקמתי, שתיתי, עשיתי פיפי, התלבשתי והייתי בדלת לרדת, זה 5 דקות. אוקיי, אבל זה, כי זה כבר באוטומט שלך. לא, אני פיתחתי את זה כהרגל, ואז זה הפך להיות אוטומט. יפה. זאת אומרת, זה מתחיל מאיזשהו משהו שאני צריך להתמיד עליו. לגמרי. שזה השלב בעצם לדעתי שהוא קשה לרוב האנשים. שמה? שהוא לעשות את הדבר הזה באופן קבוע יום-יום. זאת אומרת, בהתחלה זה הקושי שלהם, ושם לדעתי צריך הכי הרבה את המקום הזה של המשחקים, ואת המקום הזה של התגמולים, ואת המקום הזה שבאמת כל יום לבדוק ולהיות עם יד על הדופק. ומהרגע שזה נתפס, זה כבר, עוד פעם, הפרספקטיבה שלי הופך להיות הרבה יותר קל. אתה צריך לעשות לך את זה קל, אתה צריך שיהיה לך סביבה ללא מכשולים. אם תחשוב על זה, אם אני מייצר לעצמי מכשולים, שאני לא מוצא את המכנסיים שלי, ואני לא יודע איפה הנעליים, ואני בלי האוזניות, אז זה כאילו כל פעם יש לי תירוץ, כזה, אתה יודע, השטן על הכתף אומר, עזוב אותך אלעד, גם ככה אתה לא מוצא את הנעליים, תחזור לישון. לעומת זאת, אם הכל מוכן, אני כזה אפתי לחלוטין ואני מתחיל כבר ללכת, ואז לאט לאט אני מתעורר ובסוף אני ממש שמח שאני עושה את זה. וזה מביא אותנו לחוק הבא, שבעצם סביבה היא הרבה יותר חזקה מכוח רצון. זאת אומרת, אם אני מייצר לעצמי את הסביבה הנכונה ואני תומך בסביבה הזאת, אגב גם סביבת חיים באופן כללי של האנשים שמקיפים אותי, אם אתם מקיפים את עצמכם באנשים שכל הזמן מורידים אתכם, אל תתפלו שאתם למטה. נכון. זאת אומרת, זה הרבה יותר חזק מכוח רצון. יש משל יפה של סרטנים, אני חושב שזה זה, אתה מכיר אותו? לא. כשאתה שם סרטנים בקוס, אז אם אתה תראה, תמיד אחד ינסה לטפס למעלה, ומה שאחרים עושים, מושכים אותו למטה. אוקיי. זאת אומרת, הם לא חושבים עכשיו בלעלות אחד על השני ולצאת. זאת אומרת, כשאחד מנסה לצאת, אז מושכים אותו למטה, וזה מאוד דומה לסביבות של הרבה אנשים שאני פוגש, גם של לקוחות שלנו, אגב. שלרוב ההורים הסחירים שלהם אומרים, אל תהיה עצמאי, אל תהיה זה לא עצמאי, הזמן, זה לא נכון, כדאי. זה לא הזמן, או שהאישה בבית. או החבר שנכשל, אתה יודע, תמיד יש את החבר שנכשל, עזוב אותך, למה אתה צריך, אתה יודע, כל אלה שמורידים. או שאשתו עקרת בית, שכל החיים אנחנו לא מזלזלים, אבל הייתה בבית, אז היא נותנת לו טיפים בעסקים ואיך לעשות כן. את זה נכון. לגמרי. אני אומרת לך, זה צריך להיות... תראה, כך. הרבה פעמים האנשים האלה, אני רוצה להסביר משהו, הם לא מרוע לב, הם בטוחים לגמרי. שהם עושים משהו נכון, אבל זה היה נכון עבורם, מהמקום שהם נכשלו, לא הצליחו, או שאולי הם לא מתאימים לזה, וזה בסדר גמור, לא כל אחד מתאים. אבל יש לך את החברים שפשוט יורידו אותך כל הזמן. אני יכול להגיד לך שאחד מהדברים זה ליצור התחייבות ומחויבות. נגיד, שאני רציתי לחזור לכושר, יצרתי לעצמי קבוצה בפייסבוק שקוראים לה משקל אורונה, משקל קורונה, אתם יכולים לחפש את זה, ופשוט הכרזתי, אני מתחיל דיאטה ואני אעלה פה את ההתקדמות שלי כל הזמן ואת הכושר שלי. זאת אומרת, התחייבת לסביבה. בדיוק, ואז הסביבה גם נתנה לי בחזרה תמיכה. יפה. כתבו לי כל הכבוד, גם אני מחר הולך, אולי אני אבוא איתך, תלך, איך הלך אתמול. יצרתי לעצמי איזשהו סביבה שהיא אוהדת. מצד שני, עם כל החברים שלך, זה אנשים שאומרים לך, עזוב אותך למה כושר, בוא צא איתנו, בוא תעשן, בוא תשתה, אל תלך, בוא נצא עד מאוחר, אז כנראה שזה יהיה התוצאות שלך. אז אתה צריך להתנתק מהסביבה הזאת ולמצוא לעצמך באמת סביבה שהיא סביבה מנצחת. יפה. יש לנו פה את אבי בן אדיבה, שאבי שואל, מה השעה הנכונה ללכת לישון כדי לקום בשעה 5 בבוקר? שאלה טובה, מן הסתם אנחנו גם בגוף שלנו צריך לישון כדי לעשות את זה. אני לא פיזיולוג, למרות שיש לי, עשיתי תעודת מדריך חדר כושר. וואלה. בעברי. טוב, אז תאמן אותנו קצת. אני יכול לאמן אתכם חבר'ה, אבל השעה הנכונה זה בעצם ללכת לישון בטווח של בין 7-8 שעות לפני. וואו. כדי שבאמת יהיה לי אנרגיה לקום ולעשות. אני יכול להגיד לך שהיום...
ככל, קרה משהו מדהים, כי ככל שהמצב הפיזי שלי נהיה יותר טוב, אני צריך לישון פחות. זאת אומרת, אני כבר לא מצליח לישון, האמת שאני ישן בממוצע 7 שעות בלילה. אנשים לפעמים חושבים שאני לא ישן הרבה, זה לא נכון. אני ישן 7, בוא נגיד 6.5 עד 7, 7 ורבע. זה הטווח, אני פשוט לא יכול לישון יותר. והרבה שואלים אותי, כי אני נמצא גם בסביבה, שאנשים שאומרים, אני לא מצליח לקום מוקדם, אני לא מצליח לקום מוקדם. אז הטריק זה פשוט להכריח את עצמך לקום מוקדם, ולאט לאט השעון הביולוגי שלך יאפס את עצמו, ואתה תלך לישון יותר מוקדם. לא יעזור לך. אני אספר לך טריק שלקוח שלנו אפילו עשה. אוקיי. היה לנו לקוח שגם היה לו מאוד מאוד קשה לקום מוקדם בבוקר, והבנו שזאת אחת הנקודות שהכי מפריעות לו בחיים, והתחלנו לטפל בזה. אוקיי. ומה שעשינו, זה יש לו בבית, בחדר שינה, ארון מאוד מאוד גבוה. אז מה שעשינו, יצרנו שם שקע, עם קבל מעריך, שמנו את השקע מעל הארון, ושמנו את הפלאפון מחובר למתן למעלה, מעל הארון. זאת אומרת שהשעון המעורר בבוקר מצלצל, הוא חייב לקום פיזית ולעלות מעל הארון. עכשיו, הוא לא יכול לקום מעל הארון. ברור. אז יש סולם. אבל הסולם... מחוץ לחדר. מחוץ לחדר. זאת אומרת, הוא הולך, הוא לוקח את הסולם מחוץ לחדר, הוא קם. אחרת זה לא מפסיק. ואז כבר הפסדת כל כך הרבה אנרגיה, שאתה אומר, אין מצב שאני חוזר לישון. מדהים. אבל זה שוב, זה למול אותו בן אדם שהיה לו מאוד מאוד קשה. לתכנת את הסביבה שלך. לגמרי. זאת אומרת, הסביבה שלך היא זאת שתכריע בסופו של דבר מה יקרה. אני שמעתי טריק ממישהו שהוא הקליט לעצמו הודעות מוטיבציה כשעון מעורר. שהוא צועק על עצמו, קום עצלן, קום יחתיכת בטלן, עכשיו תקום. כזה, אתה מקליט לעצמך הודעות, ואם לא, אני בטוח שיהיה לכם חבר טוב שיהיה מוכן לעשות את זה עבורכם. אז אברהם, אם אתה שואל אותי מה השעה, השעה היא לקום מוקדם מכולם, לקום כשעוד חושך, לקום כשאתה מספיק לעשות את המטרות והיעדים שלך כבר על הבוקר, וכמו שאני הבוקר הספקתי לקום, לעשות מעל שעה הליכה, להספיק להתקלח, להתגלח, להתארגן, להגיע למשרד, לעשות איתך תוכנית בוקר, ואתה יודע, זה הישג. רוב האנשים לא מצליחים להתמיד, כי הם נגיד שמים את הכושר בסוף היום, אבל סוף היום זה שעה שהיא אף פעם לא קבועה. זו הסיבה שנגיד אני מתחיל, אלא אם כן אתה שכיר ואתה עובד באיזה משרד ממשלתי נכון. וכולם מסיימים בחמש. אז אתה יכול להכניס את זה ללוז שלך, אבל לנו זה פחות מתאים. אני כי... חושב שבכללי יש לנו יותר שליטה על התחלות. וברגע שההתחלה שלך טובה, אם ההתחלה של היום שלכם תהיה טובה, אם ההתחלה של השבוע תהיה טובה, אם ההתחלה של כל דבר בחיים שלכם תהיה טובה, אתם תראו איך הדברים מסתדרים הרבה הרבה יותר טוב. יש פשוט כוח אדיר להתחלות ולאיך שאני מתחיל פעולה מסוימת. אני יכול להגיד לכם שמאז שאנחנו, לפחות גם אני וגם הסביבה שלנו, יש הרבה אנשים שמתחילים לקום מוקדם פה ועושים את הדברים האלה בבוקר, זה נותן לנו המון המון מוטיבציה להמשך היום. ואתה, ברגע שאתה מתחיל חזק, אתה גם יכול להגביר ולהיות שם יותר. הנה עכשיו כותב לנו פה, כותב את טל, באמת השעות של 5-6 בבוקר, השעות הכי יפות, עם האוויר הכי נקי, אני ישנה עם תריסים פתוחים ומתעוררת ביקיצה טבעית, וזה ממש עוזר. לגמרי. אני מאמץ את זה לחלוטין, ואני יכול להגיד לך שזה בהחלט דבר כיפי להתחיל את היום מוקדם. אני לא מבין אנשים כאלה, בטח שלא אנשי עסקים שמתחילים את היום מאוחר. אני להגיע עד 8 בבוקר, שאין לי אף הודעת וואטסאפ שמחכה, אף מייל שמחכה, הודעות. שאלו את ים באיזה שעה הקלטתי לו היום, הודעות מתנשפות תוך כדי ההליכה. זה בשש בבוקר אני כבר מחלק את ה... שש ורבע. כן, מחלק כבר את ההוראות, וכי ריחמתי לך, רציתי יותר לך... אבל אני כבר הייתי ער מחמש, הכל בסדר. ואחד הדברים שאני רוצה לציין, זה אם אתם רוצים משהו, כל אחד מניע אותו משהו אחר. אחד מניע אותו פרס שהוא רוצה להשיג, זה יכול להיות גירוי מיידי או משהו לטווח ארוך, אני יכול להגיד לך שעוד טריק זה למצוא אויב. אני נגיד לדוגמה עכשיו בתקופה הנוכחית, יש לי חבר שקוראים לו אופר, שמאז ומתמיד אנחנו קוראים אחד לשני שמן. כאילו, מה קורה שמן? הוא כאילו מציק לי ואני מציק לו, ושנינו כל הזמן נלחמים במשקל שלנו, שנינו כבר לא ממש שמנים, אבל כשהוא ראה אותי מתחיל עם משקלורונה, התחמן הזה חיכה שבוע, ראה שהורדתי בשבוע הראשון איזה 2.5 קילו, ואז בא להתחרות. ואז הוא אומר לי, אולי נתחיל תחרות? אני אומר לו, אין בעיה, אבל מחשיבים את ה2.5, אומר לו, מעכשיו בוא נמדוד חודש. ואמרתי, אבל אני ירדתי כבר את המשקל הגדול ההתחלתי, אתה רק מתחיל, הוא אומר, עדיין בוא נמדוד חודש, ועשינו תחרות. עכשיו אני יכול להגיד לך שזה החודש שירדתי בו הכי הרבה בחיים שלי. כי בחמישה שבועות וחמישה ימים ירדתי 10 קילו. בעצם התחרות הניעה אותך לרדת. מה זה? אני יכול להגיד לך שאני, נגיד, באתי לאכול בערב ארוחת ערב, ואני אומר, וואלה, יום ראשון יש לי שקילה, אני הולך לזיין אותו, אין, אני אוכל פריחית וקוטג' זין, כאילו... אני לא יותר. אין מצב שהוא מנצח אותי.
ואתה כזה, יש לך מישהו שיש לך אתגר מולו, ואני כל פעם שאני נשקל, אני שולח לו, נו שמן, כמה אתה? ואני עושה אקסל, ואנחנו מתחרים אחד נגיד השני, עכשיו זה ווין ווין, זה תחרות ששני הצדדים מנצחים. אז אני אומר, תמצאו לכם את הנמסיס שלכם, תמצאו את האויב שלכם. אם זה בלגמור את הלימודים, אם זה לגמור לשמוע ספרים, אם זה בלהתקדם על המטרות שחשובות לכם בחיים, אם זה הדיאטה, אם זה הכושר, אם זה מישהו שאתה הולך כמות צעדים, תחשוב שרק היית מודד את כמה רצת היום, והיית מודד את זה מול מישהו אחר, והייתם עושים תחרות, ומי שמפסיד עושה משהו שהוא שונא, בסדר? יפה. או משהו עבור הבן אדם השני. אז אני יכול להגיד לך שעצם התחרות, דרך אגב, מה שמצחיק, זה הפרס. היה שהמנצח בוחר איזה מסעדה שהוא רוצה והשני מזמין. שזה דווקא מסעדה. כן. יפה. אז, אבל לא קרה כלום, הלכנו לחגוג בטופו לפומפו. כן. ועשינו ארוחת שחיתות, צ'יט מיל רציני היה שם. אז אני יכול להגיד לכם שהאומנות היא למצוא איך אתה מתמיד בדברים האלה. והנה, טל כתבה לנו... לתשובה לאבי, אומרת אבי זה מאוד תלוי בגיל, אתה יכול למצוא באינטרנט טבלאות שעות שינה מומלצות לפי גילאים, ממליצה בחום לאמץ, שינה טובה תורמת לגוף, לבריאות, מכל כך הרבה סיבות. אני לא יודע מה איתך, אני רוצה לחזק את זה. כשאני ישן פחות, אני מתפקד, אבל אני מתפקד פחות טוב. זאת אומרת, לגמרי. אני קם ואני כזה, הכל בהילוך איתי, כאילו בן אדם מדבר ואני לא ממש קולט את הכל, ולעומת זאת אם אני ישן את השעות שלי, אני חד כמו תר. תרבה יותר חד. לגמרי. אל תוותרו על השעות שינה ואל תגידו, אני מסתדר עם 4 שעות בלילה. זה סוג של, אני יכול להגיד לך, זה סוג כזה של אנחנו מסתדרים עם 3-4 שעות בלילה וזה לא מפריע לי. כן, אתה לא יודע כנראה מה זה לישון טוב ולהיות באמת עם שינה איכותית. לא, אתה יודע, גם יש אנשים שמבחינתם הם מאוד עמוסים, אנחנו אוהבים לקרוא לזה, אבל זה לא באמת נכון. ואם אתם תשנו יותר טוב, אתם תהיו יותר אפקטיביים ביום שלכם, אז זה יכול להיות הרבה יותר חיובי. אני חושב שבאופן כללי הרגלים גורמים לנו להיות אנשים הרבה יותר אפקטיביים. כי ברגע שיש לי הרגל ואני עושה אותו באוטומט ואני כבר רץ עליו, אז אני גם מקצר את הזמנים, אני גם יכול לעשות אותו הרבה יותר טוב ואני יכול לפתח מיומנות, מה שהרבה אנשים שלא מתמידים לא יכולים לעשות. אז אני רוצה להתייחס לאנשים לא יודעים מה יותר חזק, האם זה שאיפה או הרגל. שאיפה זה משהו זמני, אם תחשוב על זה, כשהבן אדם מגיע לשאיפה שלו, לרוב הוא משם מבטר, הוא חוזר להרגלים הישנים, הוא מפסיק. הוא הציב לעצמו יד, כשהוא הגיע אליו הוא מיד יורד אחר כך, לעומת זאת הרגל נשאר איתך לכל החיים, והחוכמה זה לאמץ הרגלים מנצחים. אנחנו בקרוב גם נעשה על זה סדנה, אנחנו מכינים לכם על זה חומרים, תהיה הרצאה בנושא הזה, ואפרופו הרצאה, היום יש לנו הרצאה, אני מרצה. על מה? על שיטות מתקדמות לשיווק יפה. באינטרנט, אנחנו הולכים לחשוף את כל הטרנדים החדשים והעדכניים ביותר. מעבר לזה אני יכול להגיד לכם שמגיע לנו מרצה אורח שהולך ללמד אותנו את כל הכלים לקידום דיגיטלי, והוא למעשה הולך לספר לנו על איך הוא מקדם חברות גדולות, אבל איך אנחנו יכולים לקדם את זה בעצמנו, גם אנחנו עסק קטן, מה הם 10 השלבים לקידום אפקטיבי בצורה אורגנית. מדהים. והוא מצליח לייצר ערימות של לידים, אני מכיר אותו מלקוחות שלנו, הוא מצליח לייצר ערימות של לידים מהאורגני, שאין כיף מזה, כי זה כאילו ליד שלא עלה לך כסף, אז אתה משקיע... זה גם נכס שהולך איתך קדימה. לגמרי. וחברים, ההרצאה היא ללא עלות. היא קורית פה בשדרות ההשכלה 3 בתל אביב. אתם מוזמנים להגיע, אתם מוזמנים להביא משפחה. חברים, דודים, שכנים. חברים, דודים, שכנים. סתם אנשים שלקחתם בדרך בני ערובה. אנשים שאתם רוצים לעשות איתם תחרות. עכשיו, קחו בחשבון שבגלל התו הסגול, אתם צריכים להודיע לנו אם אתם באים 035615200 או 035615200 או שתשתחו לנו הודעה פרטית, כי בסופו של דבר אנחנו צריכים לדעת כמה מגיעים כדי לשמור על התו הסגול, לא נרצה לנעול אתכם בעולם השני. אז בואו תודיע לנו מי הולך להגיע, ורק שיודיע. הדבר הבא בשביל לעשות הרגלים, שמתי לב שאם אתה רוצה להצליח במשהו, כדאי מאוד שתדביק אותו להרגל קיים. ואני אסביר. אוקיי. נגיד, אתה מכיר את זה שאתה נותן משימה ללקוח שלך, תצלם סרטונים, ואז הוא מצלם יומיים ואז מפסיק, ואתה אומר לו תצלם עוד פעם והוא מפסיק, ואתה כאילו זה לא מסתדר לו. אז אני רוצה לתת לכם טריק איך לגרום לאנשים להתמיד, והטריק הוא תדביקו את זה להרגל קיים. זאת okay. אומרת, אם נגיד ההרגל שלי זה לקחת את הילדה שלי בבוקר לגן, אז אני יודע שיש לי זמן אחרי שאני מוריד אותה בגן לנסוע לעבודה,
זה הזמן שהחלטתי שאני מצלם לעצמי את הסרטונים. זאת אומרת, לקחתי את ההרגל של זה שאני לוקח את הילדה שלי לגן, והדבקתי לו הרגל חדש שאני רוצה להתמיד בו. בדיוק. אוקיי. הרי תמיד יש לנו הרגלים. נגיד, אתה קם בבוקר, אתה אוכל קוביית שוקולד ואז מצחצח שיניים, אתה שותה קפה ואז מעשן סיגר, כל אחד יש לו את ההרגלים שלו. אם תשימו לב, הרגל דבוק להרגל. אנחנו מתרגלים לעשות כל מיני דברים. אפילו הסדר שבו אתם מתקלחים, לא יודע אם שמת לב לזה, שמת לב, זה קצת מוזר, אל תדמיינו אותי עושה את זה. אתם מסבנים את הגוף כל פעם באותה צורה. מתחילים מאותו מקום ומסיימים מאותו מקום. אפילו להתנגב אנחנו מתחילים באותו מקום, מסיימים באותו מקום. אפילו אנחנו מתנגבים באותה צורה. זה כמו שההרגלים שאתה נכנס לאוטו, ואיך הפעולות שאתה עושה הם אותו דבר. היה אם אתה שם קודם את החגורה או קודם את הטלפון, כל אחד עושה. חברים, שימו לב להרגלים שלכם. נכון. עכשיו, תבין כמה קשה זה יהיה לקחת ולשנות הרגל. פתאום נגיד, תחשוב שאני אומר לך, לא, אני קודם רוצה שאתה תחגור ואז תסדר את הטלפון. פתאום אתה לא מסתדר, איפה לשים את הטלפון, הוא נופל לך. אם אתם רוצים להצליח עם הרגל קיים, עם הרגל חדש, כל מה שתעשו, תדביקו אותו להרגל מסוים שאתם עושים, שאתם נכנסים לאוטו או שאתם קמים בבוקר. ונתתי לכם את הדוגמה הקלאסית הזאת עם הסרטונים. משהו שאתם רוצים להתמיד בו, אני נגיד, יש לי הרגל, כל יום שישי אני עורך את הסרטונים שלי, מתזמן אותם ומעלה אותם. יפה, וזה הרגל שהתמדת. כן. למה הדבקת אותו? הדבקתי אותו ליום שישי. אוקיי. זאת אומרת שהוא קבוע ביום שישי, יום שישי אני יודע שאני בא לפה בבוקר, לרוב אין לי פגישה, יש לי אולי אחרי זה, אבל זה הכיף שלי ביום שישי, זה ברגוע, אני שם את זה על רמקולים, יש לי זמן להתעסק עם זה. ואתמול היה לי במקרה זמן, ניסיתי להיות ממש יעיל, ואמרתי, אני אעשה את זה, פתאום התבטלה לי איזה פגישה, אמרתי, יאללה, אני אעלה, יש לי מלא מלא סרטונים. זה היה מחורבן, כי הפריעו לי באמצע, רצו להיכנס, אמרתי מישהו, אל תיכנס כרגע, כי אני באמצע עריכה. אחרי זה פתאום ניסיתי להעלות את הסרטונים ונתקע לי העלה של הפייסבוק, 17 סרטונים שכתבתי להם מלל, הייתי צריך להעלות אותם מחדש. כאילו, שבו, תכינו לעצמכם הרגלים, וברגע שיש לכם הרגלים, תתמידו איתם, זו הדרך באמת לנצח. זאת אומרת, קודם כל תשפצו אותם, תחליטו מתי הם באמת קורים, תתמידו עם זה. אני חושב, גם קראתי איזשהו מחקר של אוניברסיטת העבר, שהמחקר הזה בעצם אומר שיש תקופת זמן בעצם שלוקח לך להתרגל למשהו. ובעצם מה שהמחקר הזה אומר, שכל הרגל שיש לנו, הוא כבר מוטמע במוח. בעצם מה שהמוח עושה, הוא קושר קשרים בעצם על אותו הרגל, וככה אנחנו יכולים להתמיד במשהו. בעצם מה שהמחקר הזה אומר, שיש 21 ימים שבהם אני צריך בעצם להרוס קשרים ישנים במוח. עוד 21 ימים שאני צריך לבנות בהם קשרים חדשים, ועוד 21 ימים שאני צריך להתרגל. זאת אומרת, התקופת זמן שאני צריך להכניס... 63 ימים. הרגל הם 63 ימים, שבהם אני יכול להכניס הרגל. קשוח. קשוח. אני יכול להגיד לכם שעוד פעם, אפשר לעשות מזה משחק, ואפשר להפוך את זה למשהו כיפי, ולא מתאמץ מדי, ואפשר לעשות טבלה בבית של, כמו שעושים בצבא, של ימים בעצם. טבלת ייאוש כזה, או לוח התקדמות. עם כל מיני דברים שאתם מבטיחים לעצמכם כשאתם מגיעים ליעדים. ואגב, זה מוצר מדהים, אנחנו נחשוב עליו, לעשות כזה, אתה יודע, לאנשים טבלת לבית. טבלת התקדמות. אז זה אחלה דבר, ושוב, זה הרגלים דורשים עבודה, ומי שלא מוכן לעבוד, אנחנו רואים את זה גם בעסקים, וגם באופן כללי, מי שלא מוכן לעשות את הפעולות, ולא רק לדבר ולקבוע מה הוא רוצה לעשות, אלא להוריד את זה הלכה למעשה ליום יום. אם קבעת מטרה להרזות, אז תגיד מה אתה עושה כל יום, שמקדם אותך למטרה הזאת. אז אני רוצה לחתוך אפילו את המדרג עוד יותר, כי יש אנשים שיום זה הרבה מדי בשבילהם. אוקיי. נגיד, למה עשו את המד צעדים? כדי שאתה תראה בכל רגע איפה אתה נמצא, ואתה יכול, אני נגיד, תוך כדי ההליכה, היום רציתי לראות איפה אני בזמנים כדי להספיק, אז לא יודע אם אתם מכירים, אני לא אגיד את זה, כי אז יפעיל את הטלפון שלי. יש הוראה קולית לגוגל, נגיד, שאתה בא ואתה אומר, ואז אתה יכול לדבר עם הטלפון תוך כדי ההליכה או ריצה, ופשוט כל סיבוב בדקתי, אמרתי לו ושאלתי אותו מה השעה. תוך כדי ההליכה הוא עוצר את הספר. זאת אומרת, שיפרת את עצמך תוך כדי הפעולה. כן. רציתי לדעת מה הזמן שיש לי בשביל לדעת אם לרוץ או לא. אני משפר את עצמי תוך כדי הפעולה. יפה. ואני רוצה לחתוך רגע את המדרג עוד יותר. יש שיטה שג'יימס קליר, שכתב את הספר Atomic Habits, הוא קורא לה שיטת התווי הנייר. ולקחו, היה איזה בחור מסוים שהוא התעסק בשוק ההון. והוא התחיל בין 23, ולא הבינו איך תוך שנה הוא הפך להיות אחד התיקים הכי מוצלחים שיש להם בפירמה. שאלו אותו מה הוא עושה מוצלח, והוא רק עשה משהו אחד שונה מכולם. הוא היה מתחיל עם כוס מלאה בפייפר קליפס, בתווי נייר כאלה, והוא היה שם 120 התווי נייר בכוס. וכל פעם שהוא היה מסיים שיחת טלפון, הוא היה מעביר התו אחד לכוס השנייה.
והוא ידע שהוא לא מסיים את היום העבודה שלו עד שהוא לא סיים את הכוס. הוא חייב שהכוס תהיה ריקה. וואו. והוא כל פעם פשוט היה מעביר התו נייר. והוא היה מעביר התו נייר עד שהכוס הייתה ריקה לחלוטין. ויש אנשים שפשוט לוקחים את זה לכל מיני פעולות. תחשבו, לא צריך CRM, לא צריך תוכנה לניהול שיחות, לא צריך, זה היה לו בקרה עצמית, שזה מה שהוא עושה, והוא פשוט הצליח ככה להתקדם. וזה ההרגל שהוא התמיע. נכון. הוא היה מדבר, פשוט מעביר התו נייר מכוס אחת לשנייה. אז שיטת התווי הנייר יכולה להיות מוטמעת בכל דבר שאתם עושים. שימו לעצמכם מטרות, שימו יעדים, שימו דברים קצרי טווח כמו התווי הנייר, או ארוכי טווח ברמה שבועית, כמו מה שאתה אומר, נגיד, תחשוב שאתה עושה לעצמך שבוע, ואומר, אם בסוף השבוע במצטבר הלכתי X, אני אתן לעצמי פרס. לדוגמה, יש לנו את מני שחק כשהוא מאמן ריצה, ויש לו משחק כזה שהוא משחק, שהוא אומר, האם רצתי השבוע במצטבר 100 קילומטר? יפה, אם הגעתי ליעד שלי שהוא ה-100 קילומטר? בדיוק. אני יכול להגיד לך יותר מזה, אני חושב שאתמול גם דיברנו על זה ונכנסתי אליך, אני כשאני עובד, אני עובד עם טיימרים, על זמנים. שזה מדהים, אני... זאת אומרת, אני כל משימה שיש לי, אני מגדיר אותה בזמן, ויש לי טיימר כזה של 25 דקות, ואני רוצה לראות כמה משימות אני מצליח לדחוף בתוך הטיימר הזה של 25 דקות, ואז אחרי זה, אגב, אני עובד 25 דקות, כשאני עושה פרויקטים ארוכים, אז אני עובד 25 דקות ברצף, ואז לוקח 5 דקות, אתה יודע, לענות לטלפונים, לכל הגירויים שיש לנו בין לבין. לרוקן את כל הרעש. לרוקן את כל הרעש, לעשות רגע פיפי, לחזור, וזה עובד לי מדהים. אני רוצה לחזק את מה שים עושה. מעטים האנשים, מי שירצה, אנחנו פיתחנו מבחן שבודק את היכולת להיות מולטיטאסקינג. תמיד זה פוגע ביכולת שלך. אבל יש אנשים שהם יותר מולטיטאסקינג ופחות מולטיטאסקינג, אבל בוודאות מולטיטאסקינג מוריד את האיכות. Mm-hmm. ואני רוצה לתת לך דוגמה על סרטון שעשיתי שעוד לא עלה. טיזר. כן, שיחקתי טיזר. עם הבת שלי, משחק הזיכרון שלי, בת okay. 4.5 ניה, ושיחקתי את המשחק הזיכרון, פשוט חפיסה של קלפים עם תמונות, ואתה צריך לזכור שיש לך משמש, בצל, סבון, כל מיני דברים שקשורים למטבח ולאוכל, okay. דובדבנים, ואתה הופך קלף, אתה אומר יש לי גבינה, הופך, אחרי זה אתה מוציא פיצה, אומר יש לי פיצה וגבינה, אחרי זה יוצא לך קלף של טונה, טונה, פיצה וגבינה, אתה צריך לזכור ככה את הקלפים ברצף. הסדר שלהם. בדיוק, וזה שמולך הוא בעצם מסתכל לך בקלפים ואומר אם צדקת או לא. עם הבת שלי אנחנו משחקים את זה קצת יותר במדרג נמוך, אם נגיד היא לא זוכרת משהו אז אנחנו נותנים רמז, בסדר? יפה. ושמתי לב שכשלפעמים המשחק הוא תוך כדי, יש לי הודעות וואטסאפ. ונגיד בדרך כלל אני מגיע איתה ל7-8 קלפים שאנחנו זוכרים ברצף, כי אתה גם צריך לראות תוך כדי שהיא אומרת לך את הקלפים ואתה בודק אותה. זאת אומרת, לשנן את זה, לבדוק כן. ולראות שהיא על זה. זה לא שאתה ממלמל את זה לעצמך ברצף ומחכה לתורך, אלא אתה צריך לבדוק אותה וזה מוציא אותך קצת מהקשר. אוקיי. אבל אז שמתי לב שפתאום היה לי הודעת וואטסאפ, בדקתי ועניתי, אז כבר ראיתי עוד הודעה, ובדקתי ועניתי, והגעתי לשלי ונכשלתי בקלף השלישי. יפה. זאת אומרת שהגעתי... לא התמקדת. נכון. שברגע שהוצאתי את עצומת לב שלי, לא יכלתי להיות על אותו משחק, אלא עשיתי פעולה אחרת. פתאום עצומת לב שלי ברחה לענות למשהו אחר, נגמר. נגמר הזיכרון, נמחק. ואני אומר לכם שזה מה שקורה לכם, ולכן השיטה שאמרת היא מדהימה. לא יקרה כלום לאף אחד אם 25 דקות לא תענה לשום וואטסאפ. אפילו אני אולי מנע מלשלוח לך חילזון, מי שלא יודע, אני מטריד עובדים בשליחת חלזונות, אם מישהו לא עונה לי מספיק מהר, אבל אפילו את הסף שלי זה עובר, ואז בחמש דקות אתה פנוי ועונה טק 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 וחוזר, ואני בטוח שהאיכות היא הרבה יותר גבוהה וזה מאוד חשוב. לגמרי. חברים, אנחנו משחררים אתכם ליום העבודה, שתפו את השידור בסיום אם אהבתם וזה נתן לכם איכות לשיפור החיים שלכם, ספרו לנו אחר כך איזה הרגלים כן, שיפרתם. אם כן, אז תטמיעו את זה כהרגל, תשפצו את זה בלוז שלכם ותגיעו אלינו לראות אותנו כל שבוע, כי אנחנו תורמים להרגלים יום חמישי שלכם. בבוקר. יום חמישי בבוקר, שמונה בבוקר. יש לנו גם את התוכנית בוקר ויום חמישי ב-4, כמו היום יש לנו הרצאה שגם תשודר בזום, תשלחו לנו הודעה פרטית כל יום חמישי, שימו לב איזה הרגלים. ב-4. ב-4 אפשר להירשם גם בזום. ואפשר גם להגיע פיזית, אבל צריך לבקש אישור. אז מי שרוצה, שירשום לנו. יש לנו פה את אדווה מנהלת השיווק של סקסס, המנכ"לית בעצם השיווק. אתם יכולים לרשום ויפנו לכם ישירות. היום ההרצאה על שיווק מתקדם באינטרנט ואיך עושים קידום אורגני. אנחנו מחכים לראות אתכם שיהיה יום פגז. חבר'ה, יום חזק. ביי.